היי, לנה, מה שלומך? בסדר, תודה. אפשר להתחיל? בשמחה. יפה. אז שלום לאילנה בן דוד, המועמדת המפתיעה ביותר לבחירות למועצה. אפשר להתחיל משאלה קצת בוטה? כן. את לא חושבת שזה קצת יאיר מצידך ככה לרוץ לקמפיין בזמן כל כך קצר? בכל זאת, אין לך איזשהו ניסיון בניהול או משהו ארגוני? לא, זה באמת לא מספיק זמן. זה ממש ממש לא, לא מספיק זמן. אז את עשית את זה בעצם בזמן קצר? לא, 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 אני ממש לא. אני מושג בחוקי עזר, באדריכלי ערים וקבלנים וכבישים ותחבורה ציבורית. אין לי מושג. גם חוק התשתיות, בחיים שלי לא שמעתי עליו. את יודעת, התקשר אליי תורם לא מזמן, ואני חושבת לעצמי, איפה החוצפה הזאת שלי לקחת את הכסף שלו? את יודעת, זה נהוג לקבל כספים בשביל לנהל את הקמפיין. כן, אבל את, זה, מדובר בכמה אלפי שקלים. זה לא הרבה בשביל קמפיין. אבל בשבילנו זה המון, אז למה לזרוק את זה עליי? למה לזרוק את זה על כובעים ועל מדבקות מטופשות? למה לא להכין בזה אלפי סנדוויץ'ים בשביל ילדים שאין להם? ילדים שרעבים, אז... אני לא יודעת, יכול להיות שמי שפקפק בי באמת צדק, וגם אין לי זמן ללמוד את כל הנושא הזה, ואין לי את הידע, אין לי את הניסיון. אני באתי לכל הסיפור הזה עם המון נשמה, עם המון רצון טוב, עם צורך ודאגה אמיתית לעזור לאנשים, וכנראה שזה יהיר באמת, וזה לא מספיק. מעולה. פשוט גאונה, אני עכשיו מעלה את זה לרשת. לא, לא, לא מבינה, מה לך פה עכשיו? לא הבנתי.